טוב, מה שאנחנו הולכים לעשות בעצם, אני הולך להסביר על המערכת סטארט סטופ שקונים באלי אקספרס, אוקיי? זה הכבל הזה שמתחבר פה, אוקיי? הכבל הזה שמתחבר פה, בעצם המחבר האדום מתחבר פה למחבר האדום הזה, שביניהם תקעתי את המחבר, אוקיי? צריך לנתק את המחברים ולהכניס ביניהם את המודול הזה, שקונים אותו רגע פוקוס, המודול הזה, אוקיי? שקונים באלי אקספרס. אני ממשיך רגע, עשיתי טיפה ארגון פה, בסדר? ברגע שמתקינים את המודול, יש בפנים כרטיס אלקטרוני בעצם שעושה זיכרון, בסדר? מתקינים אותו בין המחברים, תכף נראה איך אנחנו אורזים את זה בחזרה. מה שבעצם מתחילים לפתוח זה כשכל המסגרת הזאת היא פה, שהיא בפנים, אנחנו צריכים לעבור עם כלי מסביב, עם הכלי הכתום שבעצם פותח את הפאנלים כדי לא לעשות נזק, זה מקפיץ אותו למעלה, אנחנו מושכים את זה ככה, אוקיי? אחרי זה יש שני ברגי טורקס, אוקיי? ברגי טורקס, יש פה שני ברגי טורקס שפותחים את זה עם מפתח T25 לדעתי, אוקיי? זה לא ביט T25, זה ביט T20, בסדר? פותחים אותו פה ופה, אוקיי? אחר כך בעצם מה שעושים זה צריך עם שתי ידיים לתפוס אחרי שפתחנו את השני טורקסים ולמשוך חזק את הקונסולה למעלה, זהירות לא לקבל מכה במצח, אוקיי? ואז כל הקונסולה יוצאת. עכשיו יש פה למטה, יש פה קליפס שמחזיק, הזיקון שמחזיק מאוד קרוב את המחבר האדום עם המחבר האדום של היחידת כפתורים. יש פה קליק כזה, אוקיי? של הקונקטור. צריך להכניס אצבע ולשחרר את זה ולא לשבור ולא למשוך בכוח. יאללה, עכשיו אנחנו סוגרים. הנה, בשלב הזה כבר הכנסתי את היחידת כפתורים חזרה למקום, בסדר? אתם רואים זה, אנחנו נראה מה אנחנו עושים פה עם העודף הזה, אבל פה בעצם רואים שהכפתור האדום הזה במקור הלך לקונקטור האדום הזה, אוקיי? אנחנו צריכים לראות מה אנחנו עושים פה עם הסרח הזה, איך אנחנו אורזים את זה. עכשיו שהחזרנו את היחידת כפתורים חזרה למקום, אנחנו נראה, הנה, זה הסרח הזה שאנחנו נצטרך להחביא אותו פה, שלא יתנדנד לנו, אבל אנחנו נראה שאנחנו מתניעים את המכונית, אוקיי? אנחנו נראה שאם אנחנו מדליקים את המכונית, ישר נדלק ה-on-off, אוקיי? והמערכת כבר מחובאת, ואנחנו רואים פה גם, אוקיי? ולא הספקתי, אנחנו רואים שזה בעצם במצב, נדלק במצב on-off. עכשיו נשאר לנו רק לסגור הכל חזרה. בשלב הזה בעצם מה שקרה זה שהכנסתי הכל חזרה בסדר ההפוך שמכניסים את זה. אנחנו טיפה מכניסים את זה קדימה ולמטה ולוחצים את זה חזק כדי שזה ייכנס חזרה למקום כמו שזה היה. אוקיי, אתם עדיין רואים פה את הסרח הזה שתכף נמצא לו מקום. בגדול אפשר גם להשאיר אותו פה ככה. כן, זה לא אמור לעשות כלום, אבל אנחנו נמצא לו מקום כזה יותר יפה, שהוא לא יקפוץ לנו בבמפים ולא יתנתק וכל מיני דברים כאלה בחשמל. נקבע אותו, נסגור הכל ונצלם את התוצאה הסופית. אלו בעצם שתי ברגי הטורקס שאנחנו פירקנו ואנחנו נחזיר אותם למקום, אוקיי? כמו שאמרתי, הם נכנסים אחד פה ואחד פה. אנחנו נרכיב אותם, אתם רואים ככה שהקונסולה המרכזית די יושבת במקום כבר. אנחנו רק נחזק אותה עם ברגים ונסגור. טוב, אז במצב הזה רואים שבעצם לקחתי את המפתח, סגרתי איתו פה את שני הטורקסים, אוקיי? מפתח טורקס. ננסה לתפוס אותו בפוקוס. אוקיי, מפתח טורקס, אמרתי תהיה טורקס 20, וסגרנו פה בורג ופה בורג. טוב, הגענו לשלב הסופי, סגרתי הכל, אוקיי? סגרתי הכל, הלוח שעונים מחובה. אנחנו בעצם עכשיו נתניע את המכונית, נבדוק שהכל עובד. אנחנו רואים שזה נדלק ישר עם זה, עם הזיכרון מופעל. זה כותב שהמערכת Activated.